וגם האיירבול המרשים. תימור עכשיו פחות מאוסס, נומה יודע, התחמם. באמת הדברים מתנהלים די על מי מנוחות מבחינתה עד כה. נגיד רק לאירועים האחרונים, נגיד רק זריקות עונשין אין בשל הכיזוז. תימור, תראה, גם מגיע מאוחר ועוד נוגע שם בכדור, זה מאוד מיותר. והנה בר תימור מזכיר קצת כמה מהלכים שלו מגמר הגביע. פול סטול דרך בר תימור עם עוד פעולה יפה. כן, בעמדה מספר 3, זה התרגיל הראשון, עובר פה על שתי חסימות, גם זלמנסון, גם אורנס, מתקיף יפה מאוד את המין. אבל עוד לפני זה, הנדוף עם נסטרקו, זה כיף, יודע איפה לעמוד, יודע איפה להניח את הרגליים. טיים, הוא חסר בצבע, ואורנס אוכל את הסל. פה דיברנו על שני אסיסטים, הנה אחד מהם הולך, גורם לאניס להתחייב לכיוון. מול אורנס, אניס, הרבה מגע, אין עבירה, ואניס עוד שנייה חוטף את הטכנית. תימור, בום, פסק זמן אלעד חסין, הפועל תל אביב. תודה לבר תימור כרגע, בהתקפת המעבר, דרגת קושי הרבה יותר גבוהה. באיזשהו מקום הזה גם נבואה שמגשימה את עצמה. פה אנחנו רואים מהדקה הראשונה, התעסקויות, והמאמן, והשחקנים, וג'יימס דיקי במהלך האחרון, די. אני לא בטוח שהוא רוצה להיות האיש הזה שלוקח את כל ההתקפה עליו, זה לדעתי לא הוא. תימור עכשיו בזריקה מטורפת, סל גדול של בר תימור. ג'רום דייסון לפני כמעט עשור, שחק במשחק אחד, 18 עבירות במדעי הפועל חולון. 88-69, ואם בר תימור יעשה דברים מהר, יהיה לקבוצה שלו עוד כדור. הוא עושה את הדברים מהר, והוא תופר את הסל הזה. הוא משפר את ציור העונתי עם המהלך הזה, תראה את הג'אמפסטופ הזה מהכדרור. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,